אוגו הזה, חצי ליגה, אף אחד לא רצה לקחת אותו, עד שהגיע לאלישה, ואני חושב שגם אלישה שלך, כן, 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 כי כוכב כובש את השער הראשון שלו בליגת העל, והפועל פתח תקווה שוב במשחק עם 2-1. על כוכב, ודיברנו עליו בתחילת המשחק, הילד הזה גם כתוצרת הנוער של מכבי חיפה, גם הוא, גם הירש, שחקנים האלה צריכים, מכבי חיפה עכשיו צריכים לקחת את הקלטות ולהסתכל ולראות איך הם מחזירים אותם הביתה, כי הם שחקנים טובים ומגיע להם להיות בקבוצה יותר גדולה, שחקנים מוכשרים, ואת זה ראינו עכשיו מכוכב, איך הוא עובר את ג'ידה, תראה באיזה כלילות הוא עובר אותו. אנחנו רוצים לראות כמובן